התנהגות ברוטלית של עבריינות, ואני לא חושב שאני צריך לתת לזה יד. דרך כלל, בפרט עכשיו בחופש, כל המשפחה קונים מארזים של מילקי הגדולים, אז הפסקנו לקנות. זה ניסיון כאילו לסתום פה של אנשים טובים. היום אכנס לסופר, אני אשתדל לקנות לא שטראוס. חברת שטראוס היא חברת צבועה. לא ייכנס שטראוס, ככה עשינו לאנג'ל וככה נעשה לשטראוס. מי שיצא נגדנו, אז למה שאני אגיד את המוצרים שלו? לא לקנות מהם, חד וחלק, להכרים אותם. מי שמכרים את ערוץ 14, אנחנו לא קונים מהם. מה זה קשור כאילו פוליטיקה לאוכל? להכרים אותם? אני לא נוגע בשטראוס, כמו שאני לא אגע בכל אחד שדורך על הציבור החרדי. וכל מה דבר, אנחנו לא נקנה ולא נתמוך במי שדורס אותנו.